מסכת עבודה זרה דף עין א', אומרת המשנה, האומנים של ישראל, אומן יהודי כגון נגר שעשה עבודת נגרות בשביל גוי, ששלח להם עובד כוכבים חבית של יין נסך בשכרה, הגוי שולח לו בשכרו חבית של יין, והיין הזה הוא יין נסך. מותר לומר, תן לנו את דמי. היהודי יכול לומר, אני רוצה את שווי החבית ולא לקבל את החבית, כי יין נסך הרי הוא אסור. אבל במקרה כזה, מי שנכנסה לרשותה, החבית נכנסה לרשות היהודי, היהודי קונה את החבית. לכן אסור, כי זה בעצם נחשב דמים, כסף של יין נסך. אומרת הגמרא, אמר רב יהודה, אמר רב, מותר לאדם לומר לעובד כוכבים, יהודי אומר לגוי, צא ואפס עליי מנת המלך. היו צריכים לתת ארנונה למלך, מיסים. ואומר היהודי לגוי, תיתן במקומי את הארנונה הזאת. ואפילו במקרה כזה שהגוי ייתן יין נסך למלך, ואז לכאורה היהודי נהנה מזה, שמה? שבעצם פורעים את חובו ביין נסך. מותר. למה? מכיוון שהגוי היה יכול לתת כסף. זה שהוא החליט לתת יין נסך, זה על דעת עצמו, והוא לא נחשב שליח של היהודי. שואלת הגמרא, מיטיבה, אל יאמר אדם לעובד כוכבים, אול תחתי לעוצר. מה הכוונה? אול זה תיכנס. תיכנס תחתי להפיס את השוטר, את החוב שאני צריך לפרוע למושל. אז הנה אנחנו רואים שאסור לומר לגוי שיפרע את החוב למושל במקרה כזה שהוא ייתן יין נסך. אמר לרב, אול תחתי לעוצר כאמרת. מה אתה שואל מאול תחתי לעוצר? למה? שם ודאי אסור, כי זה לשון של שליחות, שהוא שליח של היהודי. אבל במקרה שאנחנו דיברנו מקודם, הלא דמיה אלא להב, אבל אומר לו מלטני מן העוצר, דהיינו, אם אתה רוצה תעשה, תמלט אותי, תפתור אותי מהחוב למושל. אבל ברגע שהוא אומר אול תחתי, זה לשון של שליחות, שהגוי ממש כביכול כשליח של היהודי, ולכן אסור. אומרת המשנה, אנחנו מתחילים משנה חדשה, המוכר ינו לעובד כוכבים, פסק עד שלא מדד, דהיינו הם סיכמו ביניהם מחיר, כמה יהיה השווי של היין שהם מוכרים, אבל עוד לא מדד. ובעצם המדידה הזאת היא נעשית פעולת משיכה, ואנחנו נראה האם משיכה נחשב כקניין בגוי או לא. דמיו מותרים. למה דמיו מותרים? מכיוון שכבר הם פסקו, וזה נחשב כאילו שהגוי קונה. היום ברגע שמה? שהגוי ייגע, הוא בעצם נוגע ביין שלו. אבל במקרה כזה שמה מדד עד שלא פסק, דיינו שקודם כל הגוי מודד לפני שפסקו את המחיר, אז מה הבעיה? הרי שהיין הזה הוא לא נחשב של הגוי, הוא נחשב של היהודי, והוא נוגע ביין של יהודי, ואז הוא משלם ליהודי מה? כסף על יין נסך, ולכן דמיו אסורים. אומרת הגמרא, אמר הממר, משיכה בעובד כוכבים קונה, דהיינו יהודי שעושה עסק עם גוי, אם העובד כוכבים עושה משיכה, היא קונה. תדע, דהנה פרסאי הפרסים, משדרי פרדשנה להדדה, שולחים מתנות אחד לשני, ולא אדרי באו. הנה אתה רואה שהם לא חוזרים בהם כאשר הם נותנים את המתנה. למה? כי מכיוון שמקבל המתנה עשה משיכה, הרי שהוא קנה, והנה זה קניין גמור. תוספות כאן אומר, אומר רי, דאין עיקר הטעם, כמו שאמר, אלא כמו שעכשיו אמרנו, בגלל שהפרסים שולחים מתנות, אלא משום דאמר סבר כרבי יוחנן, דאמר מעות קונות. מה? מעות קונות מהתורה. ואיך הוא דורש? לעמיתך, הכוונה היהודי שמוכר ליהודי בכסף. אבל אם יהודי מוכר לעובד כוכבים במשיכה, אז מה זה הראיה מהמתנות של הפרסים? זה רק אמתלה באלמה, שמנהג אבותיהם מן הפרסים שאין חוזרים אחר המשיכה, שמע מינה שכך הדין. זה רק איזה סמך, איזה ראיה לעניין, אבל עיקר הדין כמו שאומר תוספות.
אומרת הגמרא, רב אשי אמר, רב אשי חולק על דברי המאמר, לעולם המלאך משיכה בעובד כוכבים אינה קונה, לא כמו שאתה אמרת שקונה. והי דלא הדרי והוא, אתה יודע למה הפרסים לא חוזרים בהם כאשר הם שולחים את המתנות? לא קשור לעניין של משיכה. דרמות גופה, הוא דנקית עליהו, יש להם גסות הרוח, אומר מה, אין מכבודי להתחרט, נתתי מתנה, אני אתחרט, ולכן הרי שהוא משאיר את המתנה בידי חברו. אמר רב אשי, מנאמינא לה, מאיכן אני יודע שמשיכה לא קונה בעובד כוכבים? מידי אמר להו רב, לאנו סבויאטה, סבויאטה זה מוכרי יין יהודים. כי קהילית הוא חמרה לעובד כוכבים, כאשר אתם מודדים יין לעובד כוכבים שקונה ממכם, שקלו זוזה מיני, הוא קודם תיקחו ממנו כסף, והדר קייגלן להו, ואחר כך תמדדו לו יין, למה? ואילו נקיטו בידיו זוזה, במקרה שמה שאין בידיו של הגוי כסף, אז הוא לא יכול לשלם לכם על היין, עוז פינו ועדר שקילו מיניו, תלבו לו כסף, והוא ישלם לכם על היין, ובעצם יהיה לו חוב שהוא יצטרך לשלם לכם. כי היחיד את אבי הלוואה גבי הוא, החוב הזה הוא יהיה חוב על הלוואה צדדית, ולא קשור ליין, כי הוא חייב לכם על מקרה של הלוואה. למה די לא עבדית ואחים, לא תעשו ככה? כי כהב יין נסך, ברשותייך הוא כהב, ואם הגוי בעצם נוגע קודם כל ביין, אז הוא אוסר לכם את היין, ואז הוא משלם לכם תשלום על יין נסך. וכי שקליטו דמי יין נסך כשקליטו, אסור לקחת כסף על יין נסך. ואיסל כדעתך משיכה בעובד כוכבים קונה, מדייק לנו רבה שאם אתה רוצה לומר כדברי המאמר, ששייך לעשות קניין משיכה בעובד כוכבים, אז אם ככה, מדמשכה עובד כוכבים, כאן יערה ברגע שהעובד כוכבים מושך את החבית, הוא כבר קונה. יין נסך לא אבי עדן אגב, ומתי זה יהיה יין נסך? רק כאשר הוא יגע בפועל. אז אם ככה, מה הבעיה? מדוע הזקיק? מדוע שמה ראינו שהדין הוא שקודם כל לקחת כסף? דוחה הגמרא, אי דקקייל ורמי למענד ישראל, החינמי, אם מדובר שהיהודי שופך מהחבית הגדולה שלו לכלים קטנים שלו והכלים הם של היהודי, דהיינו מכלי של היהודי לכלי של היהודי ורק אז הוא נותן לגוי, אז אם ככה חינמי, מובן שמה? שהגוי קונה לפני שהיין נאסר, כי הוא קודם כל ימשוך ורק אחר כך היין יגיע לכלים שלו ויאסרו. אבל לא צריכה דקקייל ורמי למנה דעובד כוכבים, היהודי שופך את היין לכלי של עובד כוכבים, ואז היין של היהודי נאסר מיד כאשר הוא נכנס לכלי של הגוי, כי יש שם שיעורי יין נסך, ובעצם היין נאסר לפני המשיכה ולפני שהגוי קנה, לכן אמר קודם כל תיקחו כסף מהגוי בשביל שזה לא יהיה תשלום על יין נסך. שואלת הגמרא, סוף סוף, כמעט לאוויר הדמנה, כאן יהיה. ברגע שהיין נכנס לאוויר של הכלי של הגוי, כבר הגוי קונה, ויין נסך לא אבה, הדמטה להראית הדמנה. מתי היין של היהודי יאסר ויחשב יין נסך? רק שיגיע לקרקעית הכלי של הגוי, ששם יש שיעורי יין נסך, ואז היין של היהודי יאסר. אז אם ככה, היהודי קונה, הגוי קונה את היין עוד לפני שהיין נאסר, אז אם ככה, מה הבעיה שהוא ישלם? זה לא נחשב שיין של יהודי נאסר והתשלום בעבור יין נסך. אומרת הגמרא, שמה מינה ניצוק חיבור, אולי אני אגיד לך שהיין נאסר עוד לפני שהוא מגיע לקרקעית של הכלי של הגוי, למה? בגלל שיש ניצוק. מה זה ניצוק? ניצוק זה כילוח שמחבר בין הכלי של הגוי לבין הכלי למעלה, כאשר יש כילוח, הרי שכל הכילוח נאסר. אז אם ככה, היין נאסר בעצם עוד לפני שהגוי קונה את היין, ולכן הזקקנו שמה שהיהודי ייקח קודם כל כסף, שזה לא יהיה תשלום בעבור יין נסך. דוחה הגמרא, לא, באמת אני יכול להגיד לך שניצוק לא חיבור. אבל אי דנקית לעובד כוכבים לכלי בידי החינמי, אם מדובר שהגוי מחזיק את הכלי, אז מכיוון שהוא מגביע אותו,
ואז מה? הרי שמה שהוא קונה, ואני יכול להגיד לך שהיין רק אחר כך נאסר, כי זה אנחנו אומרים שלא אומרים ניצוק. לא צריכה דמנה חערה, ואז הוא לא קודם קונה, אלא קודם היין נאסר, ואם קודם היין נאסר, זה יין של יהודי שנאסר, ואסור לקחת תשלום בעבור יין נסך. שואלת הגמרא ותקנה לכלאב, אולי נאמר שאפילו אם הכלי של הגוי מונח על הקרקע, אבל מכיוון שזה כלי של הגוי, הרי שהכלים של הגוי יקנו לו מיד שהיין יחשב שלו, ואיך זה יקנה בתורת חצר? שמעת מינה, כלאב שלוקח ברשות מוכר, לא קנה לוקח, אולי אם ככה נדייק כמו מה שראינו ספק, מה הדין כלאב שלוקח, יש לי כלי של קונה, ברשות של מוכר, האם זה נחשב כתורת חצר והוא קונה או שלא? אומרת הגמרא, לא, אתה לא יכול לפשוט לי את הספק הזה, לעולם המלאך, קנה לוקח, שהכלי של הלוקח ברשות מוכר, קונה. ואחה במאי עסקינן, איך מדובר כגון דאיקה, עקבת יין, אפומה דקוזנטה. דהיינו, יש שפה על, יש שפה כזאת על פתח הקד של הגוי, ושמה מה קורה? יש יורי יין נסך, דקמה כמה היית נסיך לב, ואיך שהיהודי שופך את היין, היין הזה הכשר עובר על שפת הקד ונפגש עם היין נסך, ואז הוא נאסר עוד לפני שהגוי קונה את היין, ולכן אסור לקחת תשלום, ולכן חייב לקחת תשלום לפני כן. וכמען, דלא כרשב"ג, זה לא כרבן שמעון בן גמליאל, דהי רבן שמעון בן גמליאל, אמר, ימחר כולו לעובד כוכבים, חוץ מדמי יין נסך שבו. מה הכוונה? אומר רש"י, ראינו במשנה, יין נסך שנפל הבור, כולו אסור. רבן שמעון בן גמליאל אומר, ימחר כולו לעובד כוכבים, חוץ מדמי יין נסך שבו. כן אפשר להציל את השווי של היין. איך? ימכור את היין וינקה את השווי של הדמי יין נסך, כי זה אסור בענה. על מה משום תערובת יין נסך לא מצר בענה. והרי הלכה כרבן שמעון בן גמליאל, אז לכאורה, למה כאן אתה אומר שכל היין אסור? אני יכול להגיד לך שלפי רשב"ג, תמכור את כל היין חוץ מדמי האיסור. אומרת הגמרא מדיוטה אמה אלא לרב, הרי כאן אנחנו מדברים לשיטת רב, האמר רב, הלכה כרשב"ג, מתי הלכה כמו רבן שמעון בן גמליאל? רק במקרה של חבית בחבית, אבל לא יין ביין, רק במקרה שהתערבה חבית אסורה בין חביות כשרות, אז תמכור את כל היין חוץ מדמי יין נסך שבו. אבל אם יתערב יין ביין, אז אם ככה, יין האסור אסר את היין המותר. בחבית בחבית היין האסור, יש פה אסור, יש פה מותר. אבל ביין ביין, היין האסור אסר את המותר. רש"י כאן כותב דבר מעניין, אלא חבית בחבית שמה תעשה? דשק ילחד מיניו ושד אל הנהר, תיקח אותה ותזרוק בנהר, ואין עכשיו הוא בענה. וממשיכה הגמרא, אוי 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 אוי, ושואלת על הממר שסבר שמשיכה קונה בגוי. מיטיבה, הלוקח גרוטאות מן העובדי כוכבים, דהיינו, הוא לוקח שברי כסף, זה מוגדר כגרוטאות, מגוי. הוא מצא בהם עבודת כוכבים, פתאום הוא רואה שם עבודה זרה. אם עד שלא נתן מעות משך, עדיין הוא לא שילם, יחזיר, הוא לא קנה. אם מי שנתן מעות משך, יוליך לים המלח, צריך לאבד את העבודה זרה הזאת, זה נחשב שלו? איס על כדעתך משיכה בעובד כוכבים קונה, כמי כדעת המאמר. אז אם ככה, אמה יחזיר. הרי הוא משך והוא קנה, אז אם ככה איך הוא יכול להחזיר? זה נחשב עבודה זרה שלו? אמר אביי משום דמיך זה כמקח טעות, כי הרי מה שהוא משך הוא לא ידע שיש שם עבודה זרה, ולכן הוא לא התכוון לקנות, וזו הסיבה שלא נחשב שלו ויכול להחזיר. אומרת הגמרא, אמר רבה, רישה, מה שראינו ברישה שמשך, מקח טעות, סייף עליו מקח טעות, מה בסייפה ששילם, זה לא מוגדר כמקח טעות, מה ההבדל בין הרישה לסייפה? אלא אמר רבה, רישה וסייפה באמת מקח טעות,
אבל יש לי כאן גזרה של חכמים. בריש הדלו יאיב זו, זה לא מתחזה כעבודת כוכבים ביד ישראל. אם הוא לא שילם עדיין, אז זה לא נראה כעבודה זרה שלו, וחכמים לא גזרו על מקרה כזה. אבל סייפה דייב זו זה, שילם, זה נראה כמה כעבודת כוכבים ביד ישראל, ולכן תיקח את העבודה זרה הזאת ותזרוק אותה לים המלח. כי יש כאן גזרה של חכמים שזה נראה עבודה זרה של יהודי. שואלת הגמרא, אמר למורקשישה ברדה רב חיסדה לרב אשי, שמה אמר רב אשי? שמשיכה לא קונה בגוי. מה קשה? תשמע, המוכר ינו לעובד כוכבים, ככה ראינו במשנה שלנו. פסק עד שלא מדע, דמיו מותרים, אם הם סיכמו ביניהם על מחיר, אבל עוד לא עשו מדידה, הרי שדמיו מותרים, זה נחשב יין של הגוי, הכסף לא נחשב בעבור יין נסך. והיא אמרת משיכה בעובד כוכבים אינה קונה. אז אם ככה, עמי דמיו מותרים, הרי בעצם זה לא נחשב יין של הגוי, הוא לא קנה אותו, וזה תשלום על כאילו יין של יהודי. אומרת הגמרא, במאיה עסקינן, דאקדים לדינר. דהיינו, קודם כל שילם לו כסף, ולכן קנה. שואלת הגמרא, יחי עם הסעיפה, בהמשך, מדד עד שלא פסק דמיו, עד שלא פסק דמיו אסורים. למה? מכיוון שזה נראה תשלום בעבור יין נסך. וידקדים לדינר, הגוי שילם קודם כסף. עמי דמיו אסורים, הרי זה יין של גוי. מה הבעיה לקבל תשלום על יין של גוי? אומרת הגמרא, אמר לי ולדידך, דאמרת משיכה בעובד כוכבים קונה לפי שיטתך. עמי ריש דמיו מותרים וסייפה דמיו אסורים. למה בסייפה דמיו אסורים? הרי בסייפה מה קורה? הוא משך וזה יין של גוי, וזה לא נחשב שהוא משלם תשלום על יין נסך. אלא מה יתלך למאמר? פסק, במקרה שהם סיכמו על מחיר סמך דעת... הוא סומך בדעתו לקנות במשיכה, כי הם סיכמו על מחיר, אבל לא פסק, לא שמח דעת, למה? כי הקונה מפחד שמה המוכר יוסיף לו, פתאום ייתן לו מחיר מאוד מאוד גבוה, שהוא לא יכול לעמוד בו, ולכן לא שמח דעת לקנות, אין לו גמירות דעת לקנות. וזה ההבדל בין הרישא לסיפא, האם שמח דעת או לא שמח דעת. אז אותו דבר לדידי אני אתרץ לך, נמי, אף על גב דקדים לדינר. לכאורה, אם הוא קדים לדינר, אז גם ברישה, גם בסייפה צריך להיות שדמיו מותרים, כי הרי זה נחשב יין שנאסר ברשות הגוי. אבל אני אגיד לך, פסק, אם סיכמו על מחיר סמך דעת, לקנות בכסף, למה? בגלל שיש לו מחיר. אבל לא פסק, לא שמך דעת, כי הקונה מפחד שהמוכר ירים את המחיר גבוה מאוד, שהוא לא יכול לעמוד בו, אז הוא לא גומר בדעתו לקנות. שואלת הגמרא, אמר לרבינה, לרב אשי, לפי שיטת רב אשי, שמה אמר לנו רב אשי? שמשיכה לא קונה בגוי. תשמע, דאמר רבי חייא בר אבא, אמר רבי יוחנן, בן נוח, הכוונה גוי, נהרג על פחות משווה פרוטה. מה הכוונה? אומר רשי בן נוח שגזל את ישראל פחות משווה פרוטה. במקרה כזה שיהודי גונב מיהודי, הרי שמה אי אפשר להרוג את היהודי, כי זה פחות משווה פרוטה. אבל הוא אומר שאצל גויים, מכיוון שגויים נצטברו על הגזל, במקרה כזה אומר לנו בן נוח נהרג על פחות משווה פרוטה, הורגים אותו גם אם הוא גנב שווי מועד כזה. ולא ניתן להישבון, מנגד אי אפשר להחזיר את השווי הזה, כי זה פחות משווה פרוטה, איך הוא יחזיר פחות משווה פרוטה? והיא אמרת משיכה בעובד כוכבים אינה קונה, אז אם ככה עמי נהרג, הרי כשהוא גנב, הוא לא קנה במשיכה, וזה לא נחשב חפץ שלו, זה נחשב חפץ של היהודי ברשותו, אז אם ככה למה הוא נהרג? עונה הגמרא משום דציאר אל ישראל, צייר יהודי שהוא גנב אותו, לכן הוא נהרג. ומאי, לא ניתן להישבון. מה הכוונה שכתוב בהמשך לא ניתן להישבון? דהינו בתורת הישבון. למה? מכיוון שהוא לא קנה, ומה שלא כמו שהבנו מקודם, שלמה זה לא בתורת הישבון? כי זה פחות משווה פרוטה. לא, בגלל שהוא לא קנה, כי לא שייך בו משיכה, לכן הוא לא יכול להחזיר. שואלת הגמרא, יחי עם הסעיפה, בא חברו ונטלה ממנו, דהיינו הגיע גוי אחר וגנב מהגוי הראשון, נהרג עליה. מי? הגוי השני. בשלמה הרישה, משום דציאר אל ישראל, הסברת לי, למה הגוי הראשון נהרג? כי הוא צייר יהודי. אל הסעיפה, מה יבין? למה הגוי השני נהרג? הרי הוא לא צייר יהודי, הוא גנב את זה מגוי.
אלא חוזרת בה הגמרא אל השמע מינה, משיכה בעובד כוכבים קונה שמע מינה. הנה אנחנו רואים כדעת הממר שמשיכה קונה בגוי. ועד כאן דף עין א' במסכת עבודה זרה.